גוף תאורה שובל לד בעל הספק 12 ואט, מתאים לחדרי מדרגות, מרפסות, חדרי פנים ומרחבים ציבוריים. גוף התאורה הינו בעל עוצמת הארה 1200 לומנס, דרגת אטימות מים ואבק IP54, תקן ישראלי בינלאומי הכולל אישור פוטוביולוגי ו3 שנות אחריות. התקנת שובל לד הינה קלה וזריזה. לאחר פתיחת גב המוצר אשר שומר על הברגים כלואים, מחברים את הכבל באמצעות מהדק החיבור המהיר. לאחר החיבור ניתן לבחור אחד משלושת כניסות ההזנה. שובל לד הינו גוף התאורה היחידי, בו אין צורך לפרק את העדשה, וההתקנה מתבצעת דרך העדשה והבסיס ישירות אל התקרה או הקיר.